המאה ה-21 והמציאות הישראלית מציבים אתגרים חדשים בעולם התעסוקה המשליכים על יכולת הצמיחה החברתית-כלכלית. בעקבות המגמות והפערים, ערים רבות בישראל פועלות במרץ לייצר שותפויות רב-מגזריות לקידום תחום הסטם ומיומנויות המאה ה-21 כדי לאפשר עתיד טוב יותר לילדינו וצמיחה חברתית-כלכלית. היום אנחנו מבינים שכדי להשיג תוצאות צריך לחשוב בגדול, ולכן האתגרים המשותפים והרצון לסייע לרשויות ולאשכולות בקידום הסטם הובילו 6 קרנות פילנטרופיות להקמת רשת ארצית המאגדת ידע, ניסיון ופרקטיקות ומחברת ביניהם במודל מוניסטם, רשת קהילות לומדות לפיצוח וקידום אתגרי הסטם ברשויות המקומיות. Community of Practice זו קהילה לומדת שמקדמת לימודי סטם ומקדמת גם את המיומנויות שרלוונטיות לעולם תעסוקה משתנה. אחד הדברים שמייחדים את כל המהלך הוא יצירת המרחב שמאפשר לכל קהילה ויישוב לבטא את היצירתיות והמיוחדות שלה בתחום הסטם, ולנו כרשת ללמוד וללמד אחד את השני. ככל שיהיו קהילות ואקוסיסטמים, כך תהיה מוטיבציה לחבור ולהתחבר, כי זה עובד על אותם כלים של שותפים, של ראיית המרחב, של התמונה השלמה. אני חושב שלעבוד בשותפות זה הדרך לעבוד. כאשר אני עובד עם שותפים, עם רשת, אז הכוח שלנו הרבה יותר חזק. מוניסטם הוקמה בסוף שנת 2022, ונכון להיום כוללת 167 חברים המחברים 31 רשויות מקומיות ואשכולות אזוריים, ויותר מ-30 ארגונים חברתיים וחברות עסקיות המשפיעים יחד על מאות אלפי ילדים, נוער וצעירים. תחילה למדנו על מודלים יישוביים והרכבנו תמונה של קהילות מקדמי סטם בארץ ובחו"ל. הקמנו צוות מוביל רב-מגזרי, קיימנו 18 מפגשים, וובינרים וסדנאות. ביצענו 33 ייעוצים למנהלים ברשויות, והרחבנו שותפויות עם 4 משרדים ממשלתיים. כל זאת השגנו בזמן קצר, עם מטרה להגיע לכל פינה בישראל. האתגרים שלי הם אתגרים משותפים ברשויות אחרות בארץ, עם הרבה מאפיינים משותפים שיש באתגרים של האקוסיסטם. הדרך שלנו לייצר שינוי בחברה היא רק אם נלך ונתפשט ונגביר את ההשפעה שלנו ונלמד אחד מהשני. להיות מחובר למוניסטם מאפשר לי ללמוד מחברים וחברות בשטח ולהטמיע את הלמידה אצלנו באקוסיסטם. חשיבות בשותפויות וחיבור לאקוסיסטמים זה הלמידה, מקורות הידע, שימור מקורות הידע, לימוד מהצלחות של שותפים. כאשר נחשפת לוובינרים בנושאים מגוונים, יוצרים פלטפורמה לחיבורים מקצועיים שמאפשרים שילוב של ידע וניסיון מקומיים עם פרקטיקות ארציות. בשבילי להיות חלק מהרשת זה להבטיח לעצמי תמיד להיות מקצועית ובהתפתחות, ולהבטיח לעיר את התהליך הכי טוב שאני יכולה לתת. אבל אנחנו לא עוצרים כאן. אנחנו מרחיבים את היכולת לסייע לרשויות נוספות, מחזקים שיתופי פעולה בין מגזרים, ומשדרגים את הלמידה והחדשנות לקראת האתגרים הבאים. 10 שנים מהיום המהלך הזה יתמוך בכך שיהיו כאן רשת של ערים ושל קהילות, שהן שונות ביניהם, אבל הן חלק מסיפור ישראלי רחב, מגוון וחזק יותר, שיכול להיות תחרותי אל מול עולם גלובלי משתנה. אנחנו צריכים לחתור שבכל מקום במדינת ישראל תהיה הישענות על קהילה ותיבנה קהילה כך שגם בימי משבר וגם בימי שמחה הקהילה היא זו שתהיה במרכז. עתיד שבו כל ילד וילדה יכולים להיות תורמים ונתרמים חברתם. אני חולם על ארץ ישראל יותר חזקה ויותר שווה לכל אזרחיה. מוניסטם מחברים בין רשויות, ממשלה, עסקים וארגונים חברתיים ויוצרים עתיד טוב יותר למען ילדי ישראל. בואו להיות חלק מהבית לקהילות הסטם בישראל. יחד נבנה עתיד טוב יותר.